בסדר? תפארת ישראל. פרק דיבור המתחיל ואפילו ואפילו אם תאמר כמשמעו. אנחנו עסוקים במאמר רצה הקדוש ברוך הוא לצעקות ישראל וכך אחרים תורה מצוות. הוא הביא דברי הרמב״ם, דחה את דברי הרמב״ם, תירץ. אחר כך הוא הביא פירוש ראשון שלו, שרצה הקדוש ברוך הוא לצעקות את ישראל, לפיכך הרבה תורה ומצוות, שהקוש הידוע, אם יש מעט מצוות, יותר קל לקיים. אם יש הרבה מצוות, זה מעמסה, זה מרבה את האפשרות להיכשל. אז הוא מסביר באופן מהותי, ש... אם הקדוש ברוך הוא נרבה תורה מצוות, הכוונה שהוא ברא אותנו עם טבע נשמתי כזה שמתאים להרבה תורה מצוות. ריבוי תורה ומצוות הוא לא הסיבה, הוא התוצאה של הסגולה הנשמתית, ואנחנו זוכים לעולם הבא בגלל הסגולה הנשמתית. לכן גם ילד קטן שמת ולא הספיק לקיים מצוות, יש לו עולם הבא, כי הוא שייך מצד הסגולה. וגם אדם שהיה אנוס, למשל הוא בגלות, אין קורבנות, אין בית מקדש, אין סנהדרין, אין נבואה, גם יש לו עולם הבא מצד מה שהוא קורא ההכנה, האופי הנפשי. הסגולה, הנשמה, יוצא שרצה הקדוש ברוך הוא זעקות ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. זה עמוק. ריבוי תורה ומצוות הוא עדות לתכונה הנפשית, ולא הם עושים את השייכות לעולם הבא. כמובן אם אדם יחטא הוא יפסיד. זה היה הפירוש הראשון של המהר"ל. ועכשיו הוא מגיע לפירוש השני, שאפילו נסביר כפשוטו. פשוטו, מקיים הרבה תורה מצוות, ויש לו הרבה עולם הבא. אפילו תאמר כמשמעו, לא כפי שהסברנו קודם, מצד הסגולה, אלא למעשה. מקיים הרבה מצוות, יש לו הרבה שכר. לא קשה מדי. אין קושיה. שרין לומר שיתן להם מעט מצוות, שכר גדול. שדבר זה לא יתאחן כלל. שלא היה זה משפט ישר. כי לפום שערה אגרה. מה אתה רוצה? שיהיה כתוב, רצה כזורו לזכות את ישראל, לפירך מיעט להם תורה מצוות. אין בזה שום היגיון. רצה משרד החינוך שכולם יצליחו בבגרות, יקבלו MA, BA וזה, אז
סידר שהבגרות תהיה ברמת כיתה ג' וביה ברמת כיתה ד'. זה לא הגיוני, זה הבל. בוודאי שכדי לזכות להרבה צריך הרבה מצוות. רצה הקדוש ברוך הוא שכולם יהיו תלמידי חכמים, רצה ראש הישיבה שכולם יהיו תלמידי חכמים, רוקן את כל הספרייה ורק שם משנה פאה עם רבי עובדיה בבר תנורה. אז כולם ידעו את הכל. כן, אבל הכל זה לא מספיק להיות תלמיד חכם. הכל הזה. אומנם הם תלמידי חכמים בכל מה שיש בישיבה. כי לפום שערה אגרה. זה לא הגיוני, הדבר הזה. אבל זה מכשיל. זה עוד לא תירצתי. ומכל שכן, לפי מה שנתבאר, כי התורה הוא צירוף וזיכוך ישראל. היינו פרק ב'. כלומר, התורה והמצוות. אפשר להבין שזה משמעת. אתה ממושמע לקדוש ברוך הוא, אתה מקבל שכר. נכון? אמת, אמת יש. אבל המצוות הן לא רק משמעת. הם זיכוך וצירוף. לא ניתן תורה אלא לצרף את הבריות. כל מצווה מזכחת את האדם. ציצית ושבת ותפילין וכשרות ולא תגנוב ולא ולא ולא. זה מזכח את האדם. איך אתה יכול בלי לזכח? אדוני הרופא, אתה נותן לי הרבה טיפולים קשים וזה. תרחם עליי, תוריד לי. בסדר, אני אוהב אותך, אני מוריד לך לסירית. אבל אז הוא לא יתרפא. זה לא שהוא לוקח את התרופות מתוך משמעת לרופא, כי הוא רוצה לסדר פרנסה לבית המרקחת. אם כן, בוודאי ריבוי מצוות טובה להם. יש לי שני נימוקים. א', ההיגיון הוא שהשכר הוא לפי ריבוי העבודה והמאמץ. ב', שהשכר הוא לפי הזיכוך. אז איך? אז זה מילתא דפשיטא שרצה הקדוש ברוך הוא זכות דברנו מצוות. אבל אז חוזרת הקושיה. ואם אתה אומר, הרי יצא שכר מפסידם שכאשר לא יקיים מצוות, יהיה לאדם עונש. אמנם הוא כבר שאל את זה לפני כן, הוא אמר, נכון, זה ספק. אז יש ספק, כן, לא, כדי צריך להכריע את הספק לכיוון הטוב, במיוחד שיש לו הכנה נפשית. למה לך ללדת בן או בת? אולי יהיה צדיק, אולי יהיה רשע. תשובה. אני רוצה בן, זה בן, זה הכל. אבל אם יהיה רשע, תראה, אולי יהיה צדיק אולי רשע, אבל שיהיה בן זה בטוח. אז אחרי, אם אני בטוח שיהיה רשע, זה שאלה כבדה. אבל אני לא בטוח. אז הרווחתי בן. זה משהו מתירץ קודם. בגלל ששם הוא הולך על ה... הסברה שרצה גזורזקות זה מצד ההכנה הסגולה הנשמתית. אבל פה הוא בא מצד ההסבר שהרבה מצוות מגיע הרבה שכר על הרבה מאמץ והרבה מצוות הרבה זיכור. אבל אולי הוא לא יזדקר, אולי יגיע מצוות, אז זה סיכון גדול. ואם אתה אומר הרי יצא השכרן בפסדם שכאשר לא יקיים המצוות, יהיה לאדם עונש. שזה הטיעון הנוצרי לביטול כל המצוות. כפי שמביא הרמב״ם בהלכות מלאכים פרק י"ד, הלכת ד',
שהנוצרים ביטלו המצוות. הם ראו שלא עומדים בזה. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, אי אפשר לעמוד בזה. כל המצוות בוטלו, הקדוש ברוך הוא בהתחלה אמר כן, אחר כך אמר לא, מה הוא משנה דעתו, מה. טוב, הם מסתבכים עם הקושיות האלה. אבל מה אנחנו אומרים על זה? תשובה. בוודאי אם היה, אילו אמר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את האדם. מה זה אדם? אתה אדם, אתה אדם, אני אדם. היה זה שאלה. כי מי אומר שהאדם הזה יקיים את זה? אבל אמר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. כלל ישראל. נכון, ליהודי פלוני אלמוני יכול להיות שהמצוות הם לא למכשול, אבל לכלל ישראל, לכלל ישראל זה טוב. כי אף אם היותר טוב לאדם הפרטי שלא יהיו לו הרבה מצוות, לא לקחת סיכון. תפסת מרובה לא תפסת, תפסת מרובה. עדיף שיהיה לי 30 מצוות ובטוח שאני אקיים, מאשר תרי"ג עם ספק. יכול להיות שלאדם הפרטי זה כך, אבל לכלל ישראל זה לא כך. רצה כבר לזכות את ישראל, את עם ישראל, לא יהודי אלמוני וכו'. כי, ולמה, מה ההבדל? כבר אמרנו למעלה בפרק א', כי כלל ישראל מוכנים מושגים לתורה. לכלל ישראל זה טוב. כלל ישראל יעמוד בזה. אבל הנה איך אתה? יעשה תשובה. אז גם הפרט יעשה תשובה, לא בתורה. מי אומר שיעשה תשובה? ואולי עד שיחליט לעשות תשובה הוא ימות. והוא מת בסוף לא תשובה. אבל כלל ישראל זה נצח. בסוף עם ישראל יעשה תשובה. אז לעם ישראל זה רווח עצום שהוא קיבל תורה ומצוות. בפרט לא חייב להיות. אז יש פה חשבון כלל. בחשבון פרט, בחשבון הכלל גובר. הרמב״ם אומר את זה מורה נבוכים לגבי פירוש טעמי מצוות. אני מסביר לך את המצוות, אני מביא לך טעמי מצוות. תגיד לי, תראה, תראה, הטעם הזה הוא טוב, אבל במקרה הזה הוא לא טוב. יכול להיות, אבל באופן הכללי הוא טוב. מים זה טוב? כן, זה טוב. אבל אנשים טובים לפעמים. זה נצוב מאוד, אבל סך הכל טוב שיש מים. טוב שיש שמש, כן. אבל לפעמים יש שריפה, וזה אני יודע, אני יודע. אבל סך הכל זה טוב שיש שמש. וכל דבר נידון על פי רובו, אומר הרמב״ם בהלכות תשובה פרק ג'. רובו זכויות, צדיק. רובו חובות, רשע, מרצה על מרצה בינוני. ככה חוקי הטבע. חוקי הטבע הם טובים. בגדול, ברוב, הם טובים. וגם חוקי הטבע הם טובים. אבל הנה המצווה הזאת, עכשיו לאדם הזה הוא שילם ביוקר. יכול להיות. אבל לכלל ישראל, המצווה זה טוב. ומה עם הפרט? בסדר, אחר נדון עניינים של השגחה פרטית וצדיק ורע לו, אבל עכשיו אנחנו לא דנים בזה, דנים למה השם נתן את המצווה הזאת, היא טובה באופן כללי. אם כי יכולים להיות מקרים שהיא לא רואה את זה, יכול להיות. אבל אפשר מזה לעשות כזה עיתונאות שלוקחת מקרה יוצא דופן, הוא מרגשת את כולם, לא יכול. כמו שפעם שמעתי ראיינו מפקד המשטרה בניו יורק,
ואמרו לו שנה שעברה 5,000 אנשים נרצחו בניו יורק, ואלמנות ויתומים, וזה מרגש. אמר פקד המשטרה, נכון, וחמישה מיליון לא נרצחו. אתה חושב שחמישה מיליון לא נרצחו בנס? או בגלל מסירות נפש של המשטרה בניו יורק? אז אתה לוקח מיוצא דופן ומנפח ועושה מזה התרגשות. לא, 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 ככה. וכמה אנשים מתו בבתי חולים בארץ מזיהומים שחטפו בבית החולים? כל שנה כמה אלפים. שערוריה, בתי חולים, הורגים אנשים בגלל לכלור, בגלל זיהום. כן, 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 כן. וכמה ניצלו ממוות כל שנה בגלל בתי חולים? כמה מיליונים, אז סתם תפה. אז זה מצדיק? לא אמרתי זה מצדיק. אבל תזרוק אבן על בתי החולים. ודאי צריך לתקן. אז אתה, במקום להתלהב, וזה, והאחות הזאת, היא אסתפה שלה וזה וזה. אה כן, נכון. וכמה אחיות לא אסופה שלות ועובדות במסירות נפש מהבוקר עד הערב, שנים אחרי שנים? למה מזה אתה לא מתרגש? ולמה מוציא לי מקרה יוצא דופן וזה? והגננת הזאת היא הרביצה לילד וזה וזה. יכול להיות. וכמה גננות לא מרביצות לילד והן טובות ומסורות? אז מה, מה? אתה עושה הכללות כמו אנטישמי, יהודי אחד גנב, לכן, לכלל ישראל זה טוב. ואם יש אחד פורה ראש ולענה, הוא מורד בתורה ולא רוצה לקיים מצוות, העולם נידון אחר הכלל. כמו שבאנו בשם הרמב״ם, והרמב״ם לקח את זה מהגמרא, שהעולם נידון אחר רובו. ויחיד נידון אחר רובו. יחיד, רובו זכויות, רובו עבירות. העולם, רובו זכויות, רובו עבירות. הרמב״ם אומר, לעולם יראה האדם את העולם כולו זכאי, כולו חייב, את עצמו חצי זכאי, חצי חייב, ואת עצמו חצי זכאי, חצי חייב. עשה מצווה אחת, הכריע את כל העולם כולו לקו זכות. לכן, לך להצביע. כי תמיד אדם אומר, מה, ואם אני לא אצביע, מה, ועידה, מה הקול שלי, מה הקול שלי. לא נכון. הקול שלך הוא חשוב. מה המצווה שלי אחת פחות יותר? מצווה חשובה. לכן, העולם נידון על פי רובו. לרוב זה טוב. וכלל ישראל מוכנים לתורה ומצוות מצד עצמם. לעם ישראל יש שייכות נפשית, רוחנית, סגולית למצוות. הפרט לא, גם הפרט, אבל הפרט יש לו בחירה חופשית. ועם ישראל אין לו בחירה חופשית, לטווח ארוך לו. כי כתוב בתורה, ושבת ישוב. וכתוב בתורה ובנביאים, שבסוף ותמלא הארץ, דעת את השם וכן הלאה. ומכל שכן, שאין במציאות, זה היחיד שלא היה חפץ במצוות. היחיד הזה שלא חפץ במצוות, הוא לא במציאות. הוא לא קיים. אין לו מציאות. כפי שכאילו אני אומר, בן אדם שמתנהג כמו חיית פרא, הוא לא בן אדם. ויהודי שלא מקיים תורה ומצוות, הוא לא עם ישראל. הוא לא מן המציאות. הוא לא קיים. הוא טעות יצור של המציאות. אתם טוענים שאתם מייצרים כלי רכבים טובים, הנה פה יש רכב לא טוב. זה הוא לא נחשב, הוא טעות ייצור לפח. אז זה הוא תקלה.
הוא לא שייך למציאות. קודם הוא אמר רוב מיעוט, פה לא. הוא לא שייך לעשר. כי דור התורה אמרו נעשה ונשמע, והדורות הבאים אחריהם גם אמרו נעשה ונשמע, ואותו אשר יאמר שדור חפץ אינו נחשב מן המציאות. הוא לא קיים. מה פירוש שלא קיים? אני פה אוכל ארוחת בוקר באופן עקרוני, מוסרי, מהותי. הוא לא קיים. הוא יצא מהחשבון. כמובן זה לא שייך בימינו, כי בימינו מי שלא מכיר את תורה ומצוות וכו', הוא לא מזיד, הוא לא שוגג, הוא אנוס. הוא אנוס על ידי החינוך המקולקל והאווירה המקולקלת. הוא אנוס, אבל זה נושא אחר. לכן אותו אשר יאמר אינו חפץ אינו נחשב מן המציאות. כלומר פה ההגדרה של כלל ישראל היא לא אוסף של הפרטים אלא נשמת האומה הכלל. כמו שאדם הוא לא אוסף של איברים אלא הוא אורגניזם שלם, וזה עבר של האדם ולא אדם אוסף של איברים. אדם מת הוא אוסף של איברים, עושים ניתוח אחר המוות, צריך לגלות משהו, ואדם חי הוא אוסף של איברים. אז זה כלל ישראל. כלל ישראל שייך לתורה. הפרט הזה הוא לא רוצה, הוא לא רוצה, הוא יצא מן החשבון, ובאמת הוא מפסיד. אם כן, בפני חפץ השם מזכות ישראל בריבוי מצוות. וכן תירצנו תירוץ שני. תירוץ ראשון היה רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, זה לא מצד המעשים אלא מצד המהות. תירוץ שני, זה לא מצד הפרט אלא מצד כלל ישראל. הולכים אחרי הרוב וכן הלאה. הפרט הזה בטל ברוב, אז אין לו מציאות. זה לא קושיה. וזה במשנה, עבודה זרה. למה השם ברא את השמש? בגלל זה אנשים עובדים עבודה זרה. תשובה, אז מה? אז בגלל הטיפשים אנחנו נשב בחושך. סך הכל השמש זה טוב. הוא הפך את זה ללא טוב, אז מה, מה, מה נעשה? אתה לא יכול לומר, הקדוש ברוך עובר לפני עיוור לא תיתן מכשול. היה גאון אחד בישיבת מרכז הרב. יום אחד אמר לרב ציודה, בדרך היה לי חידוש. והסוגיה של היצר הרע בסוף סוכה, יש לו כמה שמות. אחד מהשמות זה מכשול. ברור. אם כן, הקדוש ברוך הוא עבר, על לפני עבר לא תיתן מכשול. כי הוא ברא את היצר הרע. קושיה. תירוץ. שלום רב לא אוהב תורתך, אין למו מכשול. לא מתורה, בראתי יצר הרע, בראתי תורת תבלין, זה לא מכשול. אבל יש אחד הוא לא לומד תורה, זה בעיה שלו. מה נעשה? העולם נבנה בצורה נכונה. אתה לא משתמש בצורה נכונה, אתה ניזור. זה מסוכן אותו. הנה הוא נסע באוטו, הייתה לו תאונה. אבל מי שקונה אוטו, הוא צריך לעשות טסט, צריך לעשות טסט, הוא צריך הוא לא עושה טסט, הבלמים הלכו, הוא לא למד נהיגה, הוא אין לו ראשון נהיגה, אז מה אתה רוצה? האוטו טוב, הוא לא טוב. בגלל זה תאשים את האוטו, כן. אז זה אמרנו שכן, אבל הכלל זה
זה לא כלל דור אחד, זה רצף הדורות, אז בסוף הוא עושה תשובה. אחרי תשאל למה האדם נברא, תראה ילד קטן עושה שטויות מהבוקר עד הערב. חכי. זה התירוץ השני. עכשיו התירוץ התירוץ השלישי זכות ולא טובה. ועוד כיכר הפירוש, רצה השם יתברך זכות ישראל, היינו שרצה לזכות אותם בעל כוחם בריבוי מצוות. ואף אם יש לחוש של יקיימו מצוות מכל מקום, השם יתברך רצה לזכות אותם בעל כוחם בריבוי מצוות. של המודרני. אתה אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את התורה, את האדם, את העולם, כדי להיטיב. אבל אני לא אוהב את המצוות. אני לא מתחבר, כמו שאומרים. אז זה לא מיטיב לי. אז אני לוקח חייו. לא נכון. לא כתוב, רצה הקדוש ברוך הוא להיטיב. שיהיה לך נעים. אלא לזכות גם אם זה לא נעים. המצוות זה לא גלידה, נעים לך לא נעים לך, קשה לך לא קשה לך, לא שואלים אותך בכלל, כפה עליהם כגיגית. אדוני המורה, המקצוע הזה לא מעניין אותי, אני לא מתחבר נפשית, לא לא לא, לא שואלים אותך בכלל. פה זה לא לונה פארק, פה זה בית ספר. אתה תלמד מה שאומר לך ללמוד, בין שנעים לך בין שלא נעים לך. אנחנו נשתדל שלך נעים, אבל גם אם זה לא נעים אתה תלמד, כי רוצים לזכות אותך. מה אתה רוצה, לא ללמוד בית ספר, להסתובב ברחוב כל היום ולהגיע לבית הסוהר, או כשתגדל לא יהיה לך מקצוע, תהיה פליט חברה? אנחנו רוצים לזכות אותך. אז המצוות זה לא לונה פארק שלך נעים, אבל מסילת ישרים כתוב שהתורה, שהאדם נברא כדי להתענג אל השם. תשובה א', והמהר"ל הוא כפוף לרמח"ל? לא. ב', הוא מסביר מה זה להתענג אל השם. זה דבקות בשם ובמידותיו. זה לא להתענג לשיר שירים וקלטת. ג' הוא אומר, זה בעולם הבא. זה לא בעולם הזה. וגם הוא אומר מיד מסילת ישרים. ומה הדרך להתענג? צריך לקיים כל התורה, כל המצוות, הכל, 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 הכל. אז רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל? לא כתוב רצה הקדוש ברוך הוא להנעים לישראל. מסילת ישרים, מה חובתו של האדם בעולמו? מפלגת חובה, לא מפלגת נועם. מה זה נועם? אם זה נועם, אני אעשה מה שאני רוצה, שיהיה לי נעים. ונועם השם עלינו. לא נועם שאני מחליט, לא, נועם השם, אז לא יהיה לי נעים? בסוף גם יהיה לך נעים, אבל זה נועם השם, זה לא הנעים של האדם. הנעים של האדם זה חטא ופשע. אם כן, עוד כי עיקר הפירוש, הפירוש השלישי,
שרצה השם מדבר על זכות ישראל, העניין שרצה לזכות אותם בעל כוחם בריבוי מצוות. לכן כפה עליהם הר כגיגית, לא שואלים אותך בכלל. היום אני לא הולך לבית הספר, אתה הולך לבית הספר. ואף אם יש לחוש שלא יקיימו המצוות, מכל מקום, השם יתברך, רצה לזכות אותם, בעל כוחם בריבוי המצוות. השם רוצה שיהיו לו הרבה מצוות, אבל אני לא רוצה, לא שואלים אותך. אבל בגלל זה אני נכשל, אז בעיה שלך. אני לא רוצה להתגייס, למה? אני עלול להירדם בשמירה. אתה מתגייס. אם אתה נירדם בשמירה, אתה תשלם ביוקר. לא כדאי לכם יותר של להתגייס. לא. אתה מתגייס. נקודה. אף על פי שיש בחור אחד ספר לי. היה בצבא, היה 3 שנים, וקראו לו למילואים, הוא לא בא. לא בא, לא בא, לא בא. אם אתה לא בא, מכניסים אותך לבית הסוהר. הוא בא. אמר לו הקצין, למה אתה לא בא למילואים? זה לא בשבילי. מה, אתה פציפיסט? לא, זה לא בשבילי. מה, אתה שמאלני? לא, זה לא בשבילי. אמר לו הקצין, אתה הראשון שדובר אמת. כל מי שבא עד עכשיו, אחד אמר, הייתי חולה, אשתי הייתה חולה, תירוצים ושקרים מהבוקר עד הערב. אתה הראשון שדובר אמת. אני אדאג שתקבל פטור ממילואים. אה? סיפור מעניין, אה? הקצין קרן מאושר. סוף סוף מישהו דובר אמת. הוא לא רוצה ללכת למילואים. חבל, זה הולך למילואים, אבל הסתדרו בלעדו. והשואלים שהיו להם את המצוות חושבים כי אפשר לזכות במיעוט מצוות כמו בריבוי מצוות, כאילו זה דבר סמלי. מצוות זה לא סמלי, זה מזכר. אתה הולך לבית הספר, אוקיי, אבל רק שעה לימוד ביום ורק דברים נעימים. לא, מזה לא תצא שום דבר. אני מוכן ללמוד בישיבה, אבל רק ללמוד ציטוטים של רבי נחמן וחב"ד וציטוטים של הרב קוק. וזה מה שנקרא חבקוק, חב"ד, ברסלב, קוק, חבקוק. קריבה. אז אני מוכן. אני אלמד כזה דף עם ציטוטים קצרים, פרחים מסביב, ואני אנגן, וזה, זה אני מוכן. לא נכון, ככה לא לומדים. ככה נשים לומדות. אז איך זה מועיל להם? כי נשים יש להם טבע נשמתי יותר עילאי. אז זה מספיק. ואחר זה לא מספיק. אומר הרב קוק, מי שאיש שלומד תורה ככה, הוא עובר על אוהיל בש. זה בלשון הקבצים. הוא לומד בצורה נשית. ולנשים זה טוב. איש, עד שמשהו נכנס לו לראש, שר פטיש 10 קילו, מה שאישה, זה כמו פרח, היא מבינה. אבל מה נעשה? נפלת בצד הלא טוב. אז דיעבד, צריך לקבל את המציאות בראש. יש אנשים, הוא מורה לבנים, מורה לבנות. מורה לבנות, הם הבינו את הכל מהר, מורה לבנים. במקום ראש יש להם עופרת, לא יודע מה קורה. אנשים האלה, משהו דפוק להם, אבל מה נעשה? דיעבד,
צריך לקבל את המציאות כמו ש... אם תתנהג יפה, אולי בגלגול הבא נסדר לך משהו, פטור ממילואים. טוב, הקיסור, הם חושבים אפשר לזכות מיעוט מצוות כמו בריבוי, בריבוי מצוות, ודבר זה לא יקבל הדעת. אז זה לא הגיוני ידידי, וימען השכל, והוא דבר מוסכם לפום צער הגרע, והתבר בפרק שאחר זה כי המצוות הם צירוף וזיכוך לאדם. כמו שאמרנו, זה לא רק איזה משמעת, זה פועל על האדם. והתבהר וזה, ויותר יש לו צירוף בריבוי מצוות ממה שיש לו במיעוט מצוות. אז זה לא רק גזירה אלוקית המצוות, זה זיכוך לאדם, זה גם גזירה, זה גם זיכוך. השם חפץ למען צדקו, כדי שנהיה צדיקים. כי זהו עיקר מה שניתנה תורה ומצוות, שיהיו לאדם פעולות ומעשים אשר מצרפים נפשו החומרית. כי יש לו נפש חומרית, יש לו נפש אלוקית ויש לו נפש חומרית. נפש אלוקית בספר התניא פרק א', נפש בהמית. צריך לזכר את הנפש הבהמית ולעשות את הנפש זך ונבדל, משוחררת מן החומרי. ואם לא כן, מותר אדם מן הבהמה עין, כי היה אדם חומרי טבעי כמו בהמה. האדם, בין שהוא בא מן הבהמה, בין שהוא לא בא מן הבהמה, אני לא יודע מאיפה הוא בא, אבל בפועל הוא חצי אדם חצי בהמה, הנפש הבהמית. אם אתה לא מזכר את הנפש הבהמית, נשאיר אותה, אז אתה בהמה. אתה בהמה משכילה, בהמה חכמה, בהמה עם מחשב, אבל אתה בהמה. עובדי עבודה זרה פתרו את הבעיה. אמרו, אני בהמה. אז מה רע בלהיות בהמה? מה אתה מעליב בהמות? בהמות זה לא טוב, בהמות. אני בן אדם ואני אריה. ואני שואל. ואני נמר. ואני נשר. סמל הרומאים, נשר. סמל הרייך הגרמני, נשר. סמל האמריקאי, סמל נשר. ואני פרה. פרה, הרבה חלב, הרבה תנובה, הרבה... מה יש? ואני ינשוף. ינשוף שרואה בחושך. האלילה, אתנה של היוונים, החזיקה ביד אנשוף. החוכמה, זה לראות. פרו, היה לו על הכובע תפילין כאלה, נחש. אני נחש, אני נחש. מה רע להיות נחש? וכן. עקרונית זה יכול להיות. הרי יש באדם בהמה, אבל אפשר לזכר את הבהמה שבאדם. עבר רץ כצבי, גיבור כערי, כלכל נשר, זה, אז כנמר, בנימין, זאב יתרב, נפתלי, איילה שלוחה. זה לזכר את הבהמה שבאדם. עבודה עבודה זרה לא רוצה לזכר. תן, תן. אבל אנחנו רוצים לזכר. אז זה אתה בהמה? נמשל כבהמות? ואם כן, איך לא יהיה הדבר הזה ברור? כי ריבוי המצוות הם זכות לאדם. עד שהוא דבר פשוט בתחתית. זה זכות לאדם, זה לא טובה תמיד לאדם. כי אם הוא יעשה עבירות, הוא ישלם ביוקר. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה לזכות את האדם. מה, הוא לא רוצה שלנו נעים? יכול להיות, אבל קודם הוא רוצה שנהיה צדיקים. אחר כך שיהיה נעים. ואם יהיה צדיקים, יהיה לנו נעים. ואם לא יהיה נעים, לא יהיה נעים. מסילת ישרים, יהיה נעים בעולם הבא. אבל באמת יהיה גם נעים בעולם הזה.
אבל הוא רוצה לזכות. והרב קוק, טעות הפדגוגיה המודרנית, שחושבת שצריך לרקוד לחלילו של הילד, לעשות כל מה שהוא רוצה. לא נכון. צריך לתפוס אותו חזק, אחרת הוא יגדל כעייך פרא. לא להתאכזר, כמובן, אבל סדר ומשמעת, לא הפקרות. אז שהוא דבר פשוט בתכלית, נו. מה, אתה לא מבין דבר פשוט? לא, מרוב שמדברים, אתה מתחבר, לא מתחבר, מפסידים דברים פשוטים. והוא התברך, רצה לזכות אותם. כמו האב שהוא מייסר, הוא מוכיח את בנו לזכותו. את אשר יואב יוכיח. כאשר ייסר איש את בנו, כך אלוהים ולוקח מייסריך. ואם הבן אומר שאינו חפץ, וזה מכל מקום האב, מזכה אותו בן כוחו. הוא לא שואל אותו שאלות. כמובן, לכתחילה מסביר לו, משכנע אותו, כן, הכל הכל, אבל בסוף, לא זה לא. וכן, השם רצה לזכות ישראל, אחר נתן לו עול מצוות כדי לזכות ביותר. המצוות הן עול. טוב לגבר שישא עול בנעוריו, אבל זה יכול להיות עול אהוב. אבל בהתחלה זה עול. ריבונו של עולם, אומרים הכהנים, אחרי ברכת כהנים, עשינו מה שגזרת עלינו. אז אם זה גזירה, למה אתה אומר? כי שם זה באהבה, שאני אוהב את זה. זה גזירה, זה עול, אבל זה עול אהוב. אבל זה עול. וכך, את השם רצה לזכות ישראל, לכן נתן לו עול מצוות, כדי לזכות ביותר. הוסרה השאלה במה שאמרו, חסר גדול ברוך הוא זכות ישראל וירא חרבה להם תורה ומצוות. השם חפץ למען צדקו. הקדוש ברוך הוא צדיק, והוא רוצה שכמו שהוא צדיק, שכולם יהיו צדיקים. השם חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, לכן ירבה להם תורה ומצוות. שנאמר השם חפץ למען צדקו יתורה ויאדיר. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, זה כתוב השם חפץ למען צדקו. לפיכך לא תורה ומצוות, זה מה שכתוב יגדיל תורה ויאדיר. זה בלשון פסוק, זה בלשון חז"ל, אותו דבר. רצה לזכות, זה חפץ למען צדקו. כי הקדוש ברוך הוא צדיק, אז הוא רוצה שגם אנחנו נהיה צדיקים. לכן נופל את הקושיה. אז לכן הוא מטיל עלינו הרבה מטלות. ואם אני לא מקיים את המטלות, אז אתה לא צדיק. אז מה? אז בגלל זה השם לא יטיל מטלות? השם לא ידאג שתהיה צדיק, הוא דאג שתהיה צדיק. אתה לא רוצה, אתה לא רוצה. אז יש לך בחירה חופשית, תעשה מה שאתה רוצה. אבל הקדוש ברוך הוא מטיל עליך להיות צדיק. תם ונשלח. וחסדי השם אל עולם. הפרק הזה כל כך חשוב. הפרק הקודם לא כל כך חשוב. גם כל כך חשוב. והפרק הבא גם חשוב. אי אפשר להאמין. איך הוא כתב ספר כזה, שכל פרק חשוב, כל סעיף חשוב, כל שורה חשובה. אתם מאמינים שנכתב ספר כזה? אני לא מאמין. אבל אני רואה, אז מה אני יכול לעשות? אבל אם היו אומרים לי שיש, לא הייתי מאמין. לא יכול להיות, אבל אם יש. אפשר להכחיש את המציאות. טוב.